רבנו סעדיה גאון, שמביא בספרו גן השכלים, בוסטן על עיגול, הוא אומר ככה: מהנאות העולם הזה נוכל להבין הנאות העולם הבא. הוא אומר, ממה אדם נהנה בעולם הזה? ממאכל טוב, מבגד טוב, מריח טוב. הוא אומר עוד משהו שאי אפשר להגיד את זה בשידור. אז הוא אומר, מאכל טוב זה דבש, ויטמין D, טעים, לכל הדעות. הוא אומר, ממה הוא יוצא? מבריאה פחותה בעולמו של הקדוש ברוך הוא, הנקראת דבורה. ומה זה הדבש? זה הצוף שהיא מקיאה אותו מפיה. זה הדבש. אז אתה אוכל קי של דבורים. אז זה הנאה אחת שלך. אחר כך הבגדים שאתה לובש, איזה בגד הוא מעולה? בגדי משי. משי, חלק, נעים, משי. ממה הוא עשוי? מבריאה פחותה בעולמו של הקדוש ברוך הוא, תולעת משי. ואיך היא מייצרת את החוט? היא מקיאה אותו. זה הקי של התולעת. אז אתה לובש קי של תולעים. ויש ריח טוב. ריח טוב כגון מוסק, שמוזכר גם אצל חכמים, ומוכרים אותו בפרפומריות. הוא רק דוגמה אחת, כן? ממה הוא עשוי? מזיעתן של חיות. מריצים חיות, הם מזיעות, וגורפים מהם את הזיעה, מערבבים עם כמה צמחים וכו' וכו', והרי לך בושם מוסק. אז אתה יוצא עם אשתך לבילוי. אתם הולכים לאכול קי של דבורים, אשתך לובשת קי של תולעים, ואתם מריחים זיעה של חיות, ואחרי זה לא ממשיך מה עושים במקומות השפלים והפחותים, וכן הלאה. וכל זה הנאות העולם הזה של הבן אדם. ואם מהפחותים שבברואים של הקדוש ברוך הוא, הוא מביא לנו את ההנאות הכי גדולות שלנו, אז מה הקדוש ברוך הוא ייעד לנו בעולמו האינסופי להנאותנו? מזה יהיה לנו רק הפיפס הקטן, שנוכל אולי אי פעם לשער ולדמיין מה הקדוש ברוך הוא יכול לתת. ואם מישהו הלך פעם לשוויץ וראה את הנוף והאגמים והאוויר והכל, שזה בעולם הזה בארץ שרוחה, ארץ העמים, אז מה יהיה בעולמות העליונים? איזה נופים מרהיבים, איזה דברים. ובגן עדן התחתון, יש גן עדן תחתון פה על האדמות, יש גן עדן עליון. אז זה שם, זה בסמים, זה גן עדן, ריח בסמים, גן עדן. כמו בעצים שהיה אדם הראשון, היו מפיקים. כשנכנס יעקב אצל יצחק, הביא עמו ריח של גן עדן. יש דבר כזה, ריח של גן עדן. זה משקר. אתה מבין? כשעשיו נכנס, הביא איתו ריח של גיהנום. אז הוא אמר לו, מי זה איפה? את מי הולכים לאפות פה? אז זאת אומרת, אין לנו מושגים לדעת בדיוק. זה מה שהוא אומר בתחילת ההסבר, שהוא אומר, כל שכן שאיננו יודעים מה תתענג בו, תצטער בו, מעניין ההוא מהגמול והעונש.